מה זה גזענות? גזענות היא יחס מפלה או פוגע או לא שוויוני כלפי אדם או קבוצה בגלל המוצא, דת, צבע עור או הלאום שלו. גזענות גורמת לאנשים לשפוט אחרים לפי קבוצות שאליהם הם שייכים, במקום לפני האישיות והמעשים שלהם. היא יכולה להתבטא במילים מעליבות או ביחס לא הוגן. מה זה אירוויזיון? האירוויזיון היא תחרות שירים בינלאומית שנתית, שבה מדינות שונות מציגות שיר ונציג מטעמן. בכל שנה משתתפות מדינות רבות מאירופה וממדינות נוספות, והקהל יחד עם השופטים מצביעים לשירים האהובים עליהם. התחרות ידועה בזכות המוזיקה, ההופעות הגדולות והחיבור בין תרבויות השונות. הסרטונים הבאים יציגו לכם דוגמאות להערות פוגעניות מן הקהל אל האומנים ותגובתם בסוף. Second audience rehearsal, the second they put Israel on the floor, boos already start. Like the song doesn't even, and it's like, boo! And I go on stage and I hear the boos and I'm like, Eden, you're fine, you're fine, you're fine, you're fine. And at some point the boos got so loud and I remember that switch in me. I got a fire in me. And like my team, everyone saw it in my eyes. Suddenly a beast woke up in me. Oh my God. I'm like, yell even louder. Curse at me. Tell me to go kill Tell me to die. Tell me that I'm useless. Go ahead. And from that moment, from the second like audience rehearsal, the second that fire lit up in me, I was invincible. גן. זוהי הפתיחה הרשמית של התחרות וגם הרגע של כל אחד מהמשתתפים להתבלט בתלבושת ייחודית, שיחות עם המעריצים והעיתונאים וכמובן דגל המדינה שהוא מייצג. אבל לא רק דגלי המדינות המתחרות בלטו, גם דגלי פלסטין הונפו היום. עשרות מפגינים פרו-פלסטינים הגיעו לנקודת הפתיחה של השטיח באירוע שגם השנה לא מצליח להימנע מפוליטיקה ולהתרכז רק במוזיקה. הקריאות נגד ישראל כמובן התעצמו כשיובל רפאל שלנו עלתה לשטיח והפכו כמעט לאיומים של ממש. בעקבות הסרטון המטריד הזה, תאגיד השידור הגיש תלונה למשטרת שוויץ ופנה גם אל איגוד השידור האירופי בבקשה לזהות את הצעיר שביצע את תנועת השחיטה וירק לעבר חברי המשלחת הישראלית. אבל אל מול צעקות המפגינים, יובל צעדה על השטיח בגאווה עם דגל ישראל. שמעתי בוז עכשיו, את הבוז הכי חזק ששמעתי כאילו. גם אני. שנייה לפני מי שישמע, ואז הייתי כאילו בשמי. וזה לא שומעים. בשמי שישמע. כל הכבוד, כל הכבוד. אני גם לפני עלייה לאבק לבמה, ואז אמרתי, רק האהבה מביאה אהבה, לפני שהיה בול, היה מלא. הכתבה עוסקת בהחלטה של מדינה באירופה שלא לשדר את השתתפות ישראל בתחרות האירוויזיון. לפי הדיווח, בין המדינות שהביעו התנגדות או נקטו צעדים נגד ישראל נמצאות ספרד, אירלנד וסלובניה. זאת על רקע מחאות ולחץ מצד ארגונים ואמנים שקוראים להחרים את התחרות. המצב מדגיש עד כמה האירוויזיון הפך מאירוע מוזיקלי בלבד גם לזירה פוליטית, שבה מתקיימת מחלוקת סביב השתתפות ישראל. יש הרואים בצעדים נגד ישראל ביטוי למחאה פוליטית, ואחרים טוענים שמדובר באפליה. 5 הממים מתוך הכתבה. מה? מדינה אירופית החליטה לא לשדר את האירוויזיון בגלל השתתפות ישראל. מי? המדינה שהחרימה את השידור, מארגוני European Broadcasting Union ישראל, ומדינות וארגונים נוספים באירופה. מתי? בשנת 2026, לפני תחילת האירוויזיון. איפה? באירופה, במסגרת תחרות האירוויזיון. מדוע? בעקבות התנגדות להשתתפות ישראל מסיבות פוליטיות, לצד טענות מצד חלק מהצדדים לאפליה או סטנדרטים כפולים. בעיות עיקריות באירוויזיון בהקשר של גזענות ואפליה. חרמות של מדינות על רקע פוליטי, האשמות בסטנדרטים כפולים בין מדינות, סטריאוטיפים ותגובות פוגעניות ברשתות החברתיות. פתרונות אפשריים:
קביעת כללים ברורים יותר נגד אפליה ושנאה בתחרות, הגברת אכיפה ותגובה מהירה להתנהגות פוגענית של קהל או משתתפים, חיזוק העיקרון של תחרות מוזיקלית ולא פוליטית. כשנועם ביטן נכנס השנה לאירוויזיון, נדמה כי המציאות סביב ישראל השתנתה לגמרי. אם אצל עדן עוד הורגש בעיקר ההלם, ואצל יובל הגיע גם ניסיון לריפוי, השנה התחושה הייתה פוליטית הרבה יותר, טעונה הרבה יותר. Mantiene Israel en la competición después de que haya matado a al menos 70,000 palestinos, siga atacando y matando a población civil. ישראל הגיעה לתחרות כשהיא נמצאת בשפל חסר תקדים מבחינת דעת הקהל העולמית. מחאות, גילוי אנטישמיות ברשתות וברחובות, 5 מדינות שמבטלות את השתתפותן בתחרות בגלל ישראל, ונציגי מדינות אחרות שיוצאים בגלוי נגדנו. ובתוך המציאות הזאת, נועם ביטן שוב כאומן ישראלי צריך להיות בשיאו כדי לנקות את רעשי הרקע ולהפריד בין המוזיקה לפוליטיקה. שמי, שמעתי בוז עכשיו? את הבוז הכי חזק ששמעתי, כאילו. שנייה לפני מי שישמע, ואז הייתי כאילו, בשמי. יש מי שישמע. יש מי שישמע. שיטת הניקוד השתנתה, אבל דווקא השנה שופטים העניקו לישראל ניקוד גבוה יותר מבשנתיים הקודמות. ישראל. וואו! פולין נותנת לישראל 12 נקודות לנועם ביטן ומישל. תקשיבו, אנחנו לא היינו אמורים להיות במצב הזה מבחינת צוותי השיפוט בעולם. גם הקהל לא יחזב, ושילוב הנקודות הביא את ישראל שוב להישג הלא מובן מאליו, מקום שני באירוויזיון. הישג אדיר לישראל בפעם השנייה ברציפות. נועם ביטן והמישליות, מישל עבור ישראל, מקום שני באירוויזיון. אנחנו צריכים באמת לעשות את ההחלפת דיסקט ולהבין שאנחנו מדינה חזקה, אנחנו מדינה אהודה. אנחנו מצליחים לייצר שינוי, אנחנו לא עומדים על אותה נקודה. 3 תחרויות, 3 שירים, 3 הישגים מרשימים על אף הקושי, והתקווה שנשארת היא שיום אחד התחרות תחזור להיות באמת רק סביב מוזיקה. ואולי בסוף יהיה לנו טוב, מתפלל עלייך שתזכי